הסכמות, היה פה רעש, תררם, העברת את קרן הארנונה, הם נדמו. יש, היו הסכמות, היו הסכמות, גם שמענו אתמול את אהרון ברק, אמר שמבחינתו זה בסדר, וכל הדברים האלה. למה אתה צריך את אהרון ברק? הרצוג הנשיא צייץ, זה עכשיו אירוע מעניין. הוא אומר ככה, הרצוג. אני שב וקורא לגלות אחריות לאומית ולהמשיך את השיח הפורה והענייני שהתקיים בחודשים האחרונים בחסות בית הנשיא. אלה היו שיחות מעשיות, מעמיקות ורציניות שנתנו אופק אמיתי. אין הדרך הכי נכונה לעצור את הקרע והפילוג בעם. חשוב לי להדגיש כי בשיחות שהתקיימו תחת חסותי לא הועברו טיוטות מחייבות מטעם בית הנשיא. זה אפרופו מה שאתה אומר, למי מן הצדדים, ומובן שלא הושגו הסכמות מלאות באף נושא. אני ממליץ שלא לפגוע בהגינות וביושרה של התהליך. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. אבל תראו מה החשבון של מיכל אגמון בטוויטר מצא מה הרצוג אמר, אך לא מזמן, כן? תשימו לב לדברים שהוא אמר, בבקשה. אני כן יכול להגיד כבר עכשיו את הדבר הבא. הצלחתי להביא למצב שבו הפערים הצטמצמו מאוד. יש הסכמות בנוגע לרוב הנושאים, נכון, לא על הכל, אבל על הרוב המוחלט. יש הסכמות ברוב הנושאים, נכון, לא על הכל, אבל על הרוב המוחלט. איך זה מסתדר, מר אדוני הנשיא הרצוג? ילדת, בבקשה. זה מסתדר, כי הנשיא הרצוג... הבוסם שלי מתקרב. א', הבוסם שלך מתקרב, והבוסם של דנה ורון מתקרב, והוויסקי היפני מתקרב. הוא הולך להאשים את הקואליציה, כמובן. אני לא מאשים, אני מביא לכם בכבוד ובענה, אבל הרצוג, עזבי שהוא מאשים, הוא אומר חצי אמת. וכשנשיא המדינה אומר חצי אמת, זה פדיחה גדולה. כי יש הסכמות, אתה יודע שיש הסכמות. עזוב שאתה אמרת בעצמך את זה. חילי טרופר אמר את זה. מתן כהנה אמר את זה. יש הסכמות. יש הסכמות על עילת הסבירות. יש הסכמות על היועצים המשפטיים. יש הסכמה להחזיר את דרי. יש הסכמות. אז אתה ממציא כל מיני מילים. הוא אמר את זה בעצמו. הסכמות לא מלאות, טיוטות לא זה. מה אתה אומר טיוטות? מנכ"ל בית הנשיא אייל שוויקי הראה ללא מעט אנשים את הניירות שעל בסיסם הוסכמו. ההסכמות. אנשים ראו את זה. צריך להגיד ביושר, ככל שאנחנו יכולים, שההסכמות בלכתחילה היו שעד שלא מגיעים להסכמה כוללת על הכל, הסכמות מותנות, זה בסדר. זה בסדר. אז לכאורה אין הסכמות. זה בסדר. מותר היה לך להגיד, יש הסכמות בבית הנשיא, אבל הן מותנות בזה שנסכם את הכל. זה בסדר. אבל להגיד שאין הסכמות, נשיא המדינה, אתה מחרטט.